היום בסקירה משחק דיפלומטיה של משחקי קודקוד מ-1992. כן, זה המשחק מ-1992. בעצם זה משחק של תככים, מזימות וקנוניות בינלאומיות. יש לנו כמובן תיאור משחק. אחרי שבודקתי את המשחק הזה וראיתי, זה אחד המשחקים עם החוברת הוראות הכי ארוכה שראיתי ever, בכל משחקי קודקוד שפתחתי עד היום. אז קודם כל, המשחק נראה בצורה ממש טובה, וממש היה לי חשוב להדגיש. לקנות משחק קופסה במצב טוב זה מאוד מאוד נדיר. אז קודם כל יש לנו פה את מפת אירופה כזה, מפת אירופיה, יש לנו פה אפילו קצת אסיה, כל מיני יבשות כאלה, ממש לוח משחק נחמד, וכמובן את החיילים שמשחקים במשחק, מין דפים כאלה שצריך בטח לרשום כל מיני דברים, גם את יש פה מגוון דפים של לוח המשחק עצמו בצורה מוקטנת, כנראה בעזרת זה גם משחקים וצריך להשתמש בזה. כמובן שיש פה את הפירוט המלא, זו חוברת מטורפת, שיש פה די הרבה דברים שצריך לעשות, וממש פירוט מטורף של כל המשחק. אז נראה לי שזה משחק קצת יותר מורכב של משחקי קודקוד, לא מתאים לכל הילדים הקטנים. אז בעצם המשחק הוא להקים כל מיני קנוניות ותככים ומזימות. זה בנוי משחק ל2-7 משתתפים מגיל 12 ומעלה, כמו שאמרתי לכם, לא לכולם זה מתאים, וכולל מבוגרים. וצריך בעצם שבו כל משתתף שולט בגורלה של מעצמה אירופית אחת, באמצעות משא ומתן משתתפים, שהם כאילו המעצמות האחרות, בעזרת תככים, שקרים, בגידות, הוא מנסה להשיג את שליטה ביבשת. המשחק הוא ללא קוביות, כך שלמזל העיוור אין בו כל תפקיד. תכנון, טקטיקה ומזימות הם המפתח להצלחה. טוב, זה בהחלט משחק מעניין. יש פה הוראות, ככה תקציר קטן, אבל כאן זה תחולת המשחק וכל הדברים שצריכים להיות פה, זה בחוברת הזאת, זה נראה לי החוברת הכי מטורפת שהכינו משחקי קודקוד. טוב, יעניין אותי לשחק במשחק הזה, מתי זה יקרה אני לא יודעת, הבן שלי צריך קצת לגדול בשביל שזה יקרה, אבל איזה משחק מדליק ונדיר, וכמובן אתם זוכרים שעשיתי לכם משחק על קואליציה, אז אולי דיפלומטיה וקואליציה יש לזה כל מיני דברים חופפים שאפשר ככה להכניס לאותה קטגוריה. אני אוהבת להכניס משחקי קופסה לתוך קטגוריות. אז משחקי קודקוד 1992. אני מקווה שאהבתם, ווואלה, אם יש לכם את המשחק הזה, לכו לשחק, נראה לי זה מדליק לגמרי.